בית ספר אלדד מתחדש ומכניס את כל נושאי האומנויות לתוך תוכנית הלימודים ושם על זה דגש. חדרים מושקעים, מגמת תיאטרון, מגמת אומנות, מגמת תקשורת וקולנוע. אנחנו מטפחים את הכישרונות הצעירים ומשהו חדש מתחיל באלדד. סדנת האומנות בבית ספר אלדד היא בית להבעה עצמית, לחדשנות וליצירתיות. משהו חדש קורה באלדד, משהו חדש מתחיל עכשיו. בית ספר שש נתי אלדד, בהתחדשות מתמדת. קוראים פה דברים מיוחדים, מסעירים, בואו להתרשם ולהירשם.